בפרקים הקודמים של חתולונובלה. בוא, עזוב אותי בחייך. תיכנס. טוב, אבל רק לדקה. עשיתי פיפי. מה? אוי, נו, מה עשית? דוחה! עבדת עליי! בוא הנה ניקו! תשכח מזה, אני מחוץ לשותפות! נו חכה רגע! אני אדאג שכל הלקוחות ידעו שאנחנו מוכרים להם רעל! זו תרופה נגד דיכאון! זאת לא תרופה אם הם יותר מדי שמחים! אין דבר כזה יותר מדי שמחים! הכדור בחוץ בכוונה. די עופרה, סיימת את הבקבוק! אז תביא את הכדורים! תשכחי מזה, אפילו בטלוויזיה צועקים פה שלא כדאי. תפסיקו לקחת את התרופות של המפעל פרוורוטי! מה לעשות איתו? אני מתלבט אם זה נחשב גול. אני עבדתי שם, אני יודע! תרופה גורמת לכם לצחוק שלא מצחיק! אתם לא מקשיבים.